לא הייתם מעדיפים שזה יהיה הבניין הבא שלכם? שלום, שמי ניר עטיה. אני נציג רשימת ג' ש' מחוברים, רשימה שדוגלת בעשייה. בשש שנים האחרונות הובלתי נושאים שקשורים לשכונת גיורא, הובלתי את נושא הקיר האקוסטי, הובלתי את נושא מרכז התחלות, ואני מוביל בכל כוחי את נושא ההתחדשות עירונית ופינוי-בינוי. פינוי-בינוי והתחדשות עירונית תשפר לנו את החיים ותשנה את כל פני הגבעה. ואם אתם לא רוצים להמשיך לגור בבניינים כמו אלה, אז תבחרו בי, תבחרו ברשימת ג' ש' מחוברים שתוביל